כן, בוא נתחיל בפתרון של השאלה הזו. נקודת קיצון, בעיות עם פרמטרים, צריך למצוא, נותנים לנו פונקציה עם פרמטר, ואנחנו אמורים למצוא את הפרמטר. y שווה 1 חלקי x בריבוע מינוס ax. אוקיי, זו הפונקציה, עוד מעט תיתנו לנו מידע, נראה מה המידע, ואנחנו בעזרתו נמצא את a. a זה פרמטר, איזשהו מספר שאנחנו אמורים למצוא אותו. טוב, נתון של הפונקציה יש קיצון בנקודה שבה x שווה 2. ב-x שווה 2 יש נקודה, ה-y לא ידוע, אבל ה-x באותה נקודה הוא 2, באותה נקודה יש קיצון. מה זה אומר קיצון? זה אומר ששיפוע משיק לפונקציה בנקודה הזו הוא 0. ולכן, אם אני אגזור ואני אציב בנגזרת x שווה 2, הנגזרת תתאפס, כי נגזרת משקפת שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. אז נגזור, נציב בנגזרת x שווה 2, והנגזרת תתאפס. איך נגזור את זה? נגזור את זה לפי נגזרת של מנה. כן? נגזרת של מנה. נגזרת של מונה זה 0, נגזרת של מספר זה 0, כפול מכנה, זה לא משנה. 0 כפול כל זה, זה מתאפס. פחות מונה כפול נגזרת של המכנה. מה הנגזרת של המכנה? 2x מינוס a. נגזרת של מונה כפול מכנה, 0, ואחר כך נגזרת של מכנה, 2x פחות a, כפול מונה. שימו לב שהגזירה פה היא, הנגזרת של זה זה a, כי a זה מספר. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. יש את זה, את הנוסחה של זה, של גזירה לפי מנה. מכנה בריבוע. טוב, בואו נכתוב את זה קצת יותר יפה. יש פה 0 מינוס. אז זה מינוס 2x, מינוס 1 כפול a, ועוד a. וזה חלקי המכנה בריבוע. מה אמרנו? נגזרת משקפת שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. נתון שב-x שווה 2 יש נקודת קיצון, לכן אם אני אציב בנגזרת x שווה 2, הנגזרת תתאפס. אז בואו נציב. עכשיו שימו לב, כדי שהביטוי הזה יתאפס, מספיק שהמונה יתאפס. אין צורך להציב בכל הנגזרת, כי ברגע שמונה של פונקציה, במקרה הזה זה נגזרת, אבל שהמונה מתאפס, הכל מתאפס. לכן, אם אני אציב x שווה 2 פה, מינוס 2. אם אני אציב במקום x, אני אציב את ה-x של הנקודה, של נקודת קיצון, הנגזרת תתאפס. למה? כי זו נקודת קיצון, ובנקודת קיצון הנגזרת תתאפס. 0 מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, ועוד a, נעביר את 4 אגף, וקיבלנו ש-a שווה 4. מצאנו ש-a שווה 4. אז זה סעיף א', ביקשו מאיתנו למצוא את a, בואו נמחק את זה רגע, a שווה 4. עכשיו, אני אחזור לפונקציה, ובמקום a אני ארשום 2. ופה בנגזרת, במקום a, אני אציב, 4, מצאנו 4, זה 4. במקום הנגזרת, במקום a אני אציב 4 ועוד 4, חלקי x בריבוע מינוס ax בריבוע. מינוס 4x בריבוע. בסדר, בואו נראה בסעיף ב', בסעיף ב' אומרים, מצאו את שיעור נקודת הקיצון, וכבר את סוג הקיצון. כדי למצוא את סוג, את נקודת הקיצון, אנחנו יודעים שנקודת הקיצון, ה-x שלה זה 2. x שווה 2. כדי למצוא את ה-y של הנקודה, אנחנו נלך לפונקציה. ושם נציב x שווה 2 ונקבל את ה-y. אז y שווה, עכשיו יש לנו פונקציה בלי a, 2 בריבוע, זה ה-x בריבוע, מינוס 4 כפול x, כפול 2. שווה זה 4 מינוס 8, שווה מינוס רבע. מינוס רבע. אז נקודת הקיצון זה 2 ומינוס רבע.
אוקיי, עכשיו נמצא את סוג הקיצון. מבקשים מאיתנו גם סוג קיצון. איך מוצאים סוג של קיצון? אנחנו בעצם יכולים, נעשה את זה על ידי מיני טבלה, אנחנו צריכים, הנקודת קיצון זה x שווה 2, אנחנו נציב ואנחנו צריכים לבדוק עלייה וירידה, משמאל הנקודה ומאחרי הנקודה, ולפי זה אנחנו נדע את סוג הנקודה. אני אלך לנגזרת, ואני אציב ערך פה, משמאל ל-2, למשל 1, וערך מימין ל-2, למשל 3. נציב בנגזרת. אם הנגזרת יצא שלילית, אז הפונקציה יורדת בקטע הזה, ואם חיובית, אז היא עולה בקטע הזה. בואו נבדוק. עכשיו, עוד פעם, בגלל שהמכנה חיובי תמיד, ואנחנו רוצים לדעת אם הנגזרת שלילית או חיובית, מספיק להציב במונה. אנחנו נלך למונה ונציב מינוס 2 כפול 1, אני מציב 1 ועוד 4, מינוס 2 ועוד 4 זה 2. מה שמעניין אותי אם זה חיובי או שלילי, לא התוצאה. כלומר, הנגזרת חיובית בתחום הזה. אם הנגזרת חיובית בתחום הזה, אז הפונקציה עולה. הפונקציה עולה משמאל ל-2. בואו נבדוק גם מימין לנקודה, נציב בנגזרת, במונה של הנגזרת, x שווה 3. מינוס 2 כפול 3 ועוד 4, זה מינוס 6 ועוד 4, זה מינוס 2, שלילי. שלילי, ולכן הפונקציה יורדת מימין לנקודה, יורדת. אז אנחנו רואים עלייה עד 2 וירידה, זה אומר שזו נקודת מקסימום. אז הנה הנקודה, והיא מסוג מקסימום. זו התשובה, סעיף א' וסעיף ב'. זה הכל, להתראות.